ויברך אלוהים את יום השביעי, ויקדש אותו, כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות. צווארי מרנן. לחיים. ברוך אתה, אדוני, עלינו מלך העולם, בורא פרי הגפן. אמן. אמן. לחיים. דיברת איתה? אצל אבא שלי התחילו הסימנים כשהוא היה בן 35. אני הייתי בן 5. בכלל לא מחלה תורשתית. אבל אצלך הבעיה היא תורשתית. ברור. ההורים שלי ערבים. שמע, תכלס אנחנו דומים, אני ואתה. שנינו קורבנות של הסטטיסטיקה, לא ככה? מה קרה לך? דווקא הכי כיף להיות מיוחד. נדיר כזה. כן. אתה יודע, מרוב נדירות החלטתי שאני לא הולך יותר לבית ספר. מה? עכשיו? דקה וחצי לפני הבגרויות? אני לא יכול יותר. אני כבר לא יכול לסבול את התלמידים, את הכיתה, את הבית ספר. אני אלמד בבית, אני אעשה אקסטרני. אתה בטוח? אני גמור מעייפות. אמא, אני הולך לישון. לילה טוב. אני כבר באה, חמוד.